היי, נורא פשוט להגדיר את כרטיס הקול. במידה וכרטיס הקול לא הוגדר אוטומטית, תהיה מסומן בפינה בצד ימין, אוף. בשביל להגדיר את כרטיס הקול צריך ללכת לתפריט Options, Preferences ותחת הלשונית של אודיו לבחור את הדרייבר המתאים. אני אבחר לצורך ההדגמה דרייבר שנקרא ASIO. השלב הבא הוא לבחור את כרטיס הקול עצמו מבין רשימת הכרטיסים. במידה ויש רק כרטיס אחד, תהיה רק אופציה אחת. לצורך ההדגמה אני אבחר בדרייבר שנקרא ASIO for all. השלב הבא הוא להגדיר את הכניסות והיציאות של הכרטיס, כמובן לפי מה שהכרטיס מאפשר. כל כרטיס יש לו אפשרויות שונות. אני ממליץ לא להגדיר כניסות ויציאות שלא משתמשים בהם, כי הדבר מסרבל את העבודה בתוכנה. השלב הבא הוא בחירת הסמפל רייט. אני אשאיר את זה על 44-100, שזה סמפל רייט סטנדרטי. ניתן גם לשנות את איכות המרת הקבצים מנורמל להיי קואליטי. אני אעביר את זה להיי קואליטי ואשאיר את זה ככה. אחר כך צריך להגדיר את הבאפר סייז. הבאפר סייז הוא הזיכרון הפנימי של המחשב לאודיו. ככל שהבאפר סייז גדול יותר, כך המחשב יתנהל בצורה טובה יותר עם אודיו. אין שום בעיה לעבוד עם באפר סייז מאוד גבוה בשלבים של מיקס. בהנחה ואתם בשלבים של הקלטה או עבודה שוטפת, רצוי לעבוד עם באפר סייז נמוך מהמקסימום. כשרוצים להקליט מידי או אודיו, חשוב להקטין את הבאפר סייז כדי להקטין את הלייטנסי. ככל שנקטין את הלייטנסי, כך כל מה שנקליט יהיה בסינק אל כל הדברים שאנחנו שומעים ברקע. אומרים שבממוצע, כל מה שמתחת ל-12 מיליסקנדס אי אפשר להרגיש באוזן. אם אני אקטין את הבאפר סייז, תוכלו לשמוע את הקפיצות בסאונד. ככל שאני אגדיל את הבאפר סייז, תוכלו לשמוע שהקפיצות נעלמות. שימו לב שגם כשאגדיל את הבאפר סייז, הכל יישמע אותו דבר. אבל כשניסיתי להקליט בבאפר סייז גבוה מדי, היה לי הרבה latency והדברים לא נשמעים בקצב, וככה זה נשמע. זהו, זה הכל. חשוב לזכור שיש כרטיסים שאי אפשר לשנות את ההארדוור סטאפ שלהם מתוך התוכנה, וצריך לצאת, לסגור את התוכנה, לגשת לדרייבר של כרטיס הקול, לשנות את הבאפר סייז, לסגור, לפתוח את התוכנה מחדש. זה הכל, תהנו.